נכנס שלום, לא מדבר על אף אחד פה. כמוני, כמוכם, אני יום יום לומד להיות בן אדם. אבל הגיע הזמן שנהיה בני אדם. הרב חיים הויזר גרודנסקי, גדול הגדולים, קדוש הקדושים, היה מנהיג היהדות באירופה ביחד עם מרן החפץ חיים לפני מלחמת העולם השנייה. והוא יום אחד הולך, אני שומע את זה, אני כל פעם מתחזק מחדש. הוא יום אחד הולך לכיוון הישיבה ובא לבי שאומר לו, שלום. אמר לו, שלום צדיק. אמר לו, שבע דקות. איפה רחוב? 17 דקות שאל אותו שאלה, איפה רחוב פלוני אלמוני? אמר לו, בוא אני אראה לך. שעה וחצי לקח אותו לרחוב, לקח אותו למקום, אמר לו, זה המקום, זה היעד. הגעת ליעד. חזר שעה וחצי למקום שמנו פגש אותו, ועוד שעה לישיבה שעתיים וחצי. היה מבוגר. הוא התיישב. אמרו לו, נו, הרב, אתה באת עייף, מזיע, מה קרה? אמר להם, אני מבקש מכם היום, היום אין שיעור תורה. רבנו, חיכינו. היום תלמדו בחברותות. רבנו, חברותות. נרדם. הוא התעורר אחרי שעתיים, מבוגר. אמר לו תלמיד שלו שהיה איתו, אמר לו, רבנו, לא הבנתי. לא יכלת להגיד לו, פנייה שנייה ימינה, אחרי הימינה פנייה שלישית שמאלה, אחרי פנייה שלישית שמאלה, בכיכר ימינה, שם נמצא הכתובת. מה, היית חייב שעה וחצי לשם ועוד שעה לכאן להתעייף, לגמור את עצמך, לא יכולת להגיד לו איפה זה נמצא? אמר לו, לא. אמר לו, למה? אמר לו, כי אם הייתי מסביר לו, ייתכן והיה טועה בדרך, נכון? אמר לו, ייתכן. ואם היה טועה בדרך, היה שואל מישהו עוד פעם שאלה? היה אומר לו, היה שואל. ואתה יודע מה זה 17 דקות לשאול ולהתבייש בשאלה שאתה מתבייש? אתה יודע, אם הוא היה שואל עוד יהודי 17 דקות שאלה איפה זה נמצא, והוא היה מתבייש שהמילה לא יוצאת לו מהפה. הוא אומר לו, עדיף היה לבטל תורה ולא לבייש יהודי ולעזור. אני מרגיש שאני לקחתי אותו לשם כפרה עליכם. אני מרגיש שאני הובלתי אותו לשם. לא, זה הרב חיים.